אותו הפרייצים, מה הוא? האמת רצינו להביא, יש לו ממר, זה שרי, הוא לא מסכים. זה? למה? זה דווקא מהאדמה. לא יודע, הוא ככה אומר. הוא תמיד אומר. יש לזה, יש לזה הרבה בסדר. סיפר לנו שלכוחים יש רגשות. יש לו אופן סרי, רצינו להתחשב. סיפר שלא זה כל שבוע. מצאתי את הדף הזה, כתבתי את זה לפני 3 שנים. בט"ו בשבט, תשע"א. שיזמינו פה את אילן ספרא, איש השב"כ ושומר ראשו האישי של אריק שרון. עולם קטן. איפה? לפני 3 שנים יש אותו... אבל אני נראה. אני נראה את זה. לא אחר, הוא פה דבר. לא, הוא מרגיש טוב. בסדר, הוא מרגיש טוב כמה יכול להרגיש טוב? בזמן לא אמר שהוא על הרגליים. 3 שנים, לא, אמר שהוא יושב ומדבר. איזה ומדבר? לא, הוא דיבר ולא יושב. איפה אתה יודע? 30 קילוגרם זה 30 קילוגרם. יש קצה, מרצה, מרצה. אני אמרתי שאני חייב במידה, מה לא? זה לא קבע כל. איך? אני אחד מתאר לי ששמחו את הארון שלו בעלויה. אני כזמת. סתם, סתם. טוב, האמת, ש... אם כבר אומרים את הפסוק הזה, כי האדם יצא שדה, אז שם המשמעות היא בדיוק הפוכה. שם המשמעות... שאדם, כי תבוא אל העיר, כי תצור אל העיר, ימים רבים ללחם עליה לתופסה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. למה? כי ממנו תאכל ואותו לא תשחית. כי אדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. אז שם התרגום אומר, וכי העץ הוא כמו האדם, העץ, אדם, אם אתה נלחם מול אדם, אז תהרוג אותו. כי אם לא תהרוג אותו, אז הוא יברח מפניך, והוא עלול להרוג אותך אחר כך. אבל העץ, מה אתה נלחם איתו? הוא נשאר תקוע באותו מקום, הוא לא זז. אז שם כתוב, לא תשחית את עצה, כי העץ הוא לא כמו האדם. בשביל זה אל תשחית את העץ. זאת אומרת שהמשמעות היא שהעץ הוא לא כמו האדם. רק כן דבר שהוא לא רמוז בתורה, לקמידי דלא רמיזה באורייתא, אז אמרו כי האדם עץ השדה. מצאו רמז יפה, שהאדם הוא כמו העץ. זה רמז, אבל פשט הדבר שהאדם הוא לא כמו העץ, העץ הוא לא כמו האדם. זה הפשט. אבל יום ט"ו בשבט, משהו ראש השנה לאילנות, אז המשנה אומרת במסכת ראש השנה, שבעצרת נידונים על פירות האילן. על פירות האילן דנים בעצרת, בחג השבועות. לא בט"ו בשבט. אז מה זה יום ט"ו בשבט ראש השנה לאילנות? רק לגבי עורלה ונטע רבעי. רק לגבי הדברים האלו, ראש השנה לאילנות, זה ט"ו בשבט. אבל לגבי שאר הדברים, אין שום עניין ליום ט"ו בשבט. מרן, מרן בסימן קל"א, באור החיים, כותב, נהגו לא לומר תחנון ביום ט"ו בשבט. מנהג, הוא בעצמו לא יודע על מה ולמה. במקור ט"ו בשבט זה תחילת שנת מס. יום ט"ו בשבט, מה? זה תחילת שנת מס של החקלאות. לכבוד מה? שמה כל מה שאנץ מתו בשבט שייך לשנת המס החדשה. לא. מה זה שנת המס? מעשרות אם תראו. מעשרות? כן. אני חושב שאתה מביא לי פה את מע"מ. לא, אבל זה היה המס לכל דבר. זה... לא, בנועם קם. ההבדל הוא שכשאתה נותן למע"מ אז אין לך עשר בשביל שתתעשר, אבל כשאתה נותן מעשרות, אז יש בזה עשר בשביל שתתעשר. זה ההבדל ביניהם. רק לגבי מה שאנחנו אומרים, שראש השנה לאילנות, שט"ו בשבט יום ראש השנה לאילנות, רק לגבי עורלה, נטע רבעי, ומעשר שני, או מעשר עני. זאת אומרת שבכל השנים יש לנו תרומה גדולה, זה לכהן.
אחרי זה נותנים ללוי, מעשר ראשון, 10%. הלוי מפריש מה-10% שלו תרומת מעשר לכהן. זה מה שאנחנו נותנים. וחוץ מזה, צריך לתת מעשר שני. מעשר שני אני לא נותן למישהו, הבעלים אוכל את זה. 10% ממה שנשאר, אז זה הוא אוכל את זה בעצמו, רק הוא צריך לפדות את זה. מצאת הכסף בידיך, הולך לירושלים, ושם הוא אוכל את הפירות האלה בקדושה. זאת אומרת שלא יהיה תמה, שלא יהיה עונן, זה מה שהוא צריך לעשות. מה קובע את השנה באילנות? לפי מה, לפי, איך נדע? אם זה צריך לעשר מעשר שני או צריך מעשר עני? היום ט"ו בשבט, כל הפירות שחמתו לפני ט"ו בשבט, אז הם שייכים לשנה הקודמת. זאת אומרת, שנה שעברה הייתה שנה חמישית. השנה הזו השנה השישית, ושנה הבאה שנת שמיטה. בשנה חמישית מעשרים מעשר שני. אז כל הפירות שהיו שייכים לשנה שעברה, אז מעשרים עדיין מעשר שני. כל הפירות שחמתים מהיום ואילך ועד ט"ו בשבט של שנה הבאה, מעשרים מעשר עני. מעשר שני צריך לפדות אותו, כי אסור לאכול אותו בטומאה. אסור לאכול מעשר שני בטומאה. מעשר עני, אין צריך לפדות. אתה לא פודה את המעשר עני. אתה קורא שם. מעשר עני יהיה בצד דרום של הפירות, וזהו. מעשר שני, אנחנו אומרים, מעשר שני יהיה בצד צפון של הפירות, ויהיה מחולל, הוא וחומשו על החורטה שיחלתי לחלל עליו, או על הקפיצוקה. זה מה שעושים במעשרות. במעשר עני לא. יש חסידים ואנשי מעשה, שמעשרים מעשר עני מטבע ודאי. כמו כל הפירות שהם יחנתו מכאן ואילך, אז זה כבר מעשר עני. השאלה היא, האם מי שלא נותן להם על העני, יש לו תבל ודאי, והוא לא נותן לעני, האם הוא, סדר ההפרשה שלו הוא טוב או לא טוב? יש אחרונים שהחמירו, ואמרו שאם אתה יודע מראש שאתה לא נותן למעשר, אתה לא נותן לעני את המעשר שלו, אז זאת אומרת שאתה לא עושה את הפירות שלך, את המעשרו שלך טובים, וזה מקלקל גם את התרומה הגדולה שהוא נתן. ככה יש כאלה שיחמירו. אמנם, מצד הדין, נתתי, תרומה גדולה נתתי. מעשר ראשון ותרומת מעשר, נתתי. מעשר עני, אתה לא תוכיח שאתה עני, אני אתן לך. ככה הוא יכול להגיד. אני קורא שם, עכשיו זה כאילו יש אצלי ממון. אתה לא תוכיח שאתה באמת עני, תקבל. אז זה כמו ממון היית לגבך, כאילו אני יש לי תביעה ממונית כלפיך, אבל אתה לא נותן. אבל יש איזו טכניקה שמצאו איזה רעיון בזה, שאומרים, נותנים לעני בזול. נותנים לה, לוקחים את כל המעשרות האלו, וכמו שעושים ללוי. הרי אנחנו לא נותנים ללוי. אתה יש לך מה, יש לך זה, יש לך עץ לימונים. אתה מעשר את התרומה הגדולה לכהן. היום אין לנו כהן שיכול לאכול, כי כולם טמאי מתים. אין לנו אפר פרה אדומה. אז כהן לא יכול לאכול. טוב, אז אתה, אני נותן, לוקח את האחוז וקצת הזה, שם עוטף בשקית, זה לא אוכלים. ללוי, אתה נותן, אתה הולך לחפש במה שאין לוויים? לא, יש במושב. יש במושב, נו, לך ללוי, לך לזה, תן לו את מה שצריך, למה אתה לא נותן לו? למה לא נותנים ללוי? זה לא קדוש הרי. אין לו חזקה אבל אולי. מה? ילדים עליו. גם הוא צריך להוכיח שהוא יכול. אין לו חזקה, הוא לא יכול לאכול אותו בקדושה. הוא לא צריך לאכול בקדושה? לא, אין לו חזקה. או, אז זה מה שאומרים, כיוון שאין לו חזקה. הוא לא מחזק. הוא עולה לתורה, אז מה אם הוא עולה לתורה? גם אם אין לוי, עולה... גם אם אין כהן, אז עולה ישראל. עלה ישראל ראשון, שני, זה לא אומר כלום. כהן עוד מברך. כל יום הוא אומר ברכות, מברך את עמו ישראל באהבה. ציוונו, שבקדושתו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה, הוא מברך. אז זה גם כן, יש לו עוד איזה משהו, אבל גם בכהן יש לו בעיה אחרת, יש לו פנצ'ר בצד השני, שהוא לא יכול לאכול, בגלל שאין לנו אפר פרה אדומה היום. אבל ללוי, אתה לא נותן ללוי, למה? אלא שאני אומר לו, אין לי בעיה, אני אתן לך משטח של לימונים. תביא ראי, יש את הלוי, אני אתן לך. מאיפה הוא יודע שהוא לוי? יש לו כתב יחוס? אולי לסבא שלו קראו לוי, מזה עשו אותו לוי. תוכיח שאתה לוי. וגם אם יש לו, הוא יגיד, אני לוי. הוא בסדר, עם כל הכבוד לך, גם אני אכתוב לך שם בשטר יחוס,
גם אני מצטרף שאתה לוי. אני לא רוצה לתת לך, אני רוצה לתת ללוי שגר ברעננה. אני חייב לתת לך? לא חייב לתת לך. אז הוא לא יכול לתבוע אותי. זה לגבי לוויים. אבל יש כאלה שאומרים שאם זה טבל ודאי, אז ראוי לתת ללוי. ככה ראוי. יש חסידים ואנשי מעשה שכשזה טבל ודאי, היום, אז גם כן. בגינה, אבל כך בגינה, זה טבל ודאי. כן. פה זה לא. למה לא? אה, ויש לזה ספק. מי אמר? הרב יעקב יוסף. הוא אמר הברכיה? אני שמעתי גם את הרב בצד, הוא אומר, יש לו אשכנון ספק. שמה? שזה ארץ ישראל. זה גבולות ארץ ישראל. כן. אין את מה? קצת גבולות של ארץ ישראל. שמעתי גם הרב בבסלי, הוא צריך להגיע בשלו, הוא אהב, הוא חכב לכם טיבות, אבל לא משנה, אבל... יאללה, יש הסכם, אנחנו יכולים להיות שותפים בעזה. יכולים. זה בסדר, רק אל צפו להם. אמרו לנטיבו, חבר, אמר. לא, זה פעם, עובד, אנחנו נקבל 10 עמים, זה לא משנה. דבר 3 עמים. נקבל 7 עמים רק. אז מה, מי שמפריש את עבודו מעשור, אתה אומר, לא לברך. פה לא מוכן. פה לא מוכן. אבל בורי כבר פח וזהו? לא, לא, אומר את הנוסח, אבל בלי לברך. בלי להגיד אשר כדשן לזודה וצבא לנו להפריש את עבודו מעשור. דמי. בין דמי. כדין. החזקה של כל מה שהגיע לשוק, הגיע לשוק הסיטונאי, ושם יש לו את הכל. זה לא מוכרח, אבל כבר אמרנו שלא מזכה, הזאת יש לה ראותה. היום יש לה ראותה, אבל שלום כתב יתה. כן, אבל הנה, אני יודע, וגיד לי גם כאן העולם, אבל אני יודע, החקלאים שמכניסים פה לשוק, לא יודע לשוק הסיטונאי. מושבים שמגיעים מסביב, הוא בא באופן עצמאי, הוא מוכר, מוכרים אחד לשני סחורה. אז מה עושים? לא, הוא אומר שכולם מביאים מהשוק הסיטונאי. לא, אמר, החזקה הזאת שאמרנו שאפשר לא לעשר משכונה בשוק. מצד זה שאנחנו סוברים שהוא עבר דרך השוק הסיטונאי. היום הרבה... רוב הדפרש, כל דפרש מרוב הפרש. כשזה פרש, אבל כשאתה קונה שם... קבוע, כל אחד יש לו דוכן קבוע. מחצה על מחצה. עוד אחר עוד שזה דרבנן, אז זה ספק דרבנן. זה דרבנן, הרב הוריד כמה עשה כמה דרבננים. אז זה 7 או 8, לא זוכר כמה. עשה זה דרבנן, ודאי, כי כל הפרשה של תרומות מעשר בזמן הזה זה דרבנן. ותוסיף לזה שזה קנוי. יש מחלוקת משודשת בתוספות בבבא מציעא, בדף פ"ח. שם כתוב, ראשית דגנך תירושך ויצהריך. אז שם יש מחלוקת, הגמרא אומרת, שמה מתחייב? דווקא דגנך, אבל לא אם זה לקוח, לא אם זה קנוי. אם זה קנוי, אז אתה לא חייב בהפרשה של תרומות מעשרות. המחלוקת עם השאלה אם בין אתה מקבל את ההנחה שמי שמכר לך כבר עשה את זה. את מה הוא עשה? הפריש. יכול להיות שזה מבוסס על ההנחה כזאת. ולכן מה שאתה קונה, אתה לא חייב להפריש. אז זה מה? אה, הבאנו את הוויכוח הזה לפני שנתיים, ביום שהיינו פה. בבחירות, לפני שנה, שנתיים. איזה? אז אמרנו את אותו דבר, שם אני לא ברכים. והנה, ושעולה בבל, איפה שהם עלו, שם זה נחשב. והנה אותו, זה הספק של אשכנזי. מי, איפה נעת? טוב. בכל אופן, אז שם הגמרא מביאה מחלוקת, אז שם התוספות... הנה, אני צריך לתת לך מכון התורה והארץ. בסדר. מי הכותב? בוא נראה. אז אם ככה... אני כל הזמן מברך, אני מוצא... אתה מברך? אני גם כאן הייתי מברך. הערים בית שאן ואשקלון, יש הפותרים אותם לגמרי, ויש שם חייבים לעניין תקופת ויצר, ויש שם חברים לפחות וירק לילה. למה דברים גורים? אמר יש ויש. לא, אין, הוא כתב עכשיו, שולחן ערוך, סימן שינה מדלת, אני יכול לקרוא. הוא מביא פה את כל הזה, מביא סיכום ומביא את גברי השולחן ערוך. מי זה? עוד לא הגעתי לשם שלו. יש לך לא יכול. זה טבע לוודאי? בטוח שלא היה סרוף? אני לא יודע, אבל... אתה יודע, אבל... אה? אל תברך.
אני מגיע שאני מברך. עוד אחד, אני קודם. כאילו אם אני קניתי את זה אפילו מתל אביב, זה לא באמת זה פה, זה נחשב לפה, זה נחשב לפה. לא, שם, בוודאי. אבל גם בגינה שלך נעשו את הסיר, אמר שמשתחרר. גם מי שקוטט עכשיו משהו, לא, זה גם אז לא, מי שאמר אחר מרקות. צריך להשתמש, ודאי שצריך. שלא לבדקתי את זה, לא, אני לא יודע. אז איפה נגמר הגבול? רב יהודה, בליבי המפעל. איפה נגמר הגבול? ליד הבית שלך, בדיוק. די, בסדר. אני לא יודע, אני לא ראיתי את התשובה. אני חושב שכל הרבה שירות תפיר. לא, אני חושב, אני אקרא כל. תוציא את זה על דף. תוציא? יש לך הרבה. תוציא, חייב. תוציא חייב, השאלה אם לברך או לא. אבל מצד הספק. ספק, צריך לברך? לא, ספק ברכת להקל. ספק לא לברך. אבל כזאת לא פחת לדעות. להגיד את הנוסח, אבל בלי ברכה. אין בלי ברכה. אני לא קוצר, אני לא ברכה. איזה נוסח? אתה פעם על מישהו בא... של איש משמיח. לא תמות מועצות, חייבים. שמה? לפני תמות מועצות, כמו שרשום היה שירור השמיח. כמו שאמר לי, אני אמר. כן, זה טוב. דיברנו על זה כמה פעמים. שאלתי, אם הוא לא יכול להגיד את זה. לא זכה, זה טוב, אבל בתנאי שלא... בתנאי שהוא יודע מה שהוא עושה. אבל מי שחושב שזה תפילת האבות על הבנים, הנוסח הזה, זה לא יעד, מה הוא אומר, כמו ש... זה כרגע, זה כפרתי, זה חליפתי, זה תמורתי, מה? זה מה שאמרו לי, מה אני אמרו מה השאר? אני צריך להבין מה שאומרים, הנוסח הזה, מה אנחנו עושים בהפרשה של התרומות ומעשרות? בהפרשה של התרומות ומעשרות, אנחנו, מעיקר הדין, היינו צריכים להפריש לסדר של התרומות ומעשרות, מה שאנחנו צריכים לתת זה לכהן, ללוי, והלוי מפריש לכהן גם הוא, ממה שהוא קיבל, אז הוא נותן לכהן, ואחר כך יש לי מעשר שני או מעשר עני. עכשיו אני צריך להתמודד קודם עם הכהן, אני נותן משהו לכהן, אחר כך אני מפריש את החלק של הלוי. את החלק של הלוי אני לא מפריש, כי אין לי לוי, אבל אני צריך להפריש, לקרוא שם למה שהלוי מקבל, כדי שאני אוכל להפריש את החלק של הכהן שהלוי היה צריך לתת. הלוי היה צריך לתת לכהן. והחלק הזה שהלוי נותן לכהן, אסור לישראל לאכול את זה. היום מיטב יד השמיים אם הוא אוכל את זה. אז מה שאני עכשיו מפריש, וזה זורק לפח, כאילו עוטף ושם בהשפעה, זה החלק שאני הישראל נותן לכהן, ואת החלק שהלוי היה צריך לתת לכהן. אז שם שני חלקים בעצם? אז שני החלקים האלו, את זה אני עוטף ושם בהשפעה. אבל לא סך כתום לזה. כן, אני לא אשים את זה ככה. בשקית. טוב, בשקית, בעיתון... לא בעיתון תמי, עיתון תמי אל תכניס בכלל. בשקית טובה. לעטוב בצורה מכובדת. אז יש שלוש הפרשות. שלא יהיה בצורה מזויה. שתי הפרשות. שתי הפרשות. זה היה... ואחר כך, אני מפריש מעשר שני, או מפריש מעשר עני. ומעשר שני, מותר לאכול אותו. לא היום, היום אסור לאכול. מה אני עושה? אני אומר, הרי זה מחולל. כל הפירות פה מחוללים על שווה פרוטה. כמה שווה פרוטה? היום בערך זה 14 אגורות. אז אני אומר, זה שווה פרוטה, הפירות האלו מחוללים על השווה פרוטה. או יש כאלה שלוקחים כפית סוכר, חצי כפית סוכר, וזה שווה פרוטה כפית סוכר הזאת. או תיקח טיפה יין וגביע, טיפה שמן זית, לא משנה, קצת אוכל. שהוא שווה פרוטה, האוכל הזה אתה משער שהוא שווה 10-15 אגורות, ואז תגיד, הפירות האלו, המעשר שני של הפירות פה יהיה מחולל, הוא מחושב על הכפית סוכר הזאת, או על הכוסית יין הזאת שיחלתי לחד הרם. ואז אני שופך את היין הזה לכיור, או שופך את הכיור, את הסוכר לכיור, והפירות האלו מותרים. שים שקל בצד, זה בצד. לא, כמו השתיים רואים פה, עשו מטבע של 10 שקלים. נכון. חצי שעה עושה את זה. יש. טוב. בלי נדר, אולי מחר נדבר על המעשר שני עוד, על המטבע הזאת. אבל זה בקצרה סדר הפרשה של התרומות ומעשרות. וזה כל השינוי בין המעשר שני, שהיה עד עכשיו, עד היום, היה שנת מעשר שני, לבין מחר,
מהיום ואילך, מהערב ואילך, זה כבר מעשר עני, כל הפירות שיחנתו מכאן ואילך, עד שנתו בשבט של שנה הבאה, זה מעשר עני. אבל יש הרבה שלא יודעים, מחלת, מרוחה, הוא לא יודע מה הוא, הוא לא חקלא, הוא יודע מה תדעים, מחלת, מרוחה. רוב הפירות, אז תגיד, אם צריך מעשר עני, יהיה מעשר עני בצד דרום. אם צריך מעשר שני, יהיה בצד צפון, ויהיה מחולל וחמשו על הפרוטה. תגיד תנאי, אם צריך מעשר שני, אז אני מפריש אותו, ויהיה מחולל. אם צריך מעשר עני, אז יהיה ככה. ברוב הפירות, אז הפירות הם חונטים או לפני או אחרי. מה שעכשיו בחורף, זה שנשעה שבר. אין פירות שעכשיו, הפירות שעכשיו, זה או הלימון, או השסק. אתרוג. שעכשיו הם חונטים, זה זמן עכשיו, שיש פירות, שיש פירות, חלק לפני, חלק אחרי, זאת אומרת אותו עץ, שגם עכשיו זמן החלטה שלו? פריחה, אני לא יודע אם אתה אוהב איתו, לפי החלטה זה פריחה או שזה הפריחה? לא, פריח, פריח. שהפרח נופל, זה החלטה. שתי דעות יש בזה, אבל... עכשיו, הפרי עצמו, יש פרי שחלק, באותו עץ עצמו יהיה חלק, ביום לפני ת' בשבט, חלק יום אחרי ת' בשבט? כן, יכול להיות. יש עכשיו פריחות כאלה, יש פריחות של העץ, אותו עץ, הוא לא יפרח, הוא יפרח עוד שבועיים, שלוש. לא עץ ועץ, באותו עץ עצמו. אותו עץ. יהיה חלק ככה וחלק ככה? כן. בנשירים בדרך כלל. זה גם קורה בשנים שהן גשומות, ומצד שני יש להם ימים מורדי שמש. זה בעיה, לעניין... אחר כך כשאתה תבוא לעשר את האפרסקים האלו, מה אני אעשר? הרי אם אני אקח אפרסק, אני לוקח, נגיד, 10 אפרסקים. עכשיו, חלק מהאפרסקים צריכים עשר שני, חלק מהאפרסקים צריכים עשר עני. אם כל האפרסקים שלקחתי למעשר, אז הם לקחתי אותם מאלה של שחנתו אחרי ט"ו בשבט. ויש כאן עוד במשטח שהם שייכים לשנה הקודמת. אני לא יכול לעשר מזה על זה, זה בעיה. מה לעשות משהו? העצה היא שתיקח פרי שהוא ודאי חנת לפני, פרי שהוא ודאי חנת אחרי, ואז מהפירות האלה אתה מעשר ודאי על זה. אבל אם הוא עושה איזה 50 טון, אני יודע כמה זה. שיערבב אותם. מרן מביא. מרן מביא. נאי כן, אבל אני צריך שהפירות יהיו גם כן מאותו יבול. התנאי על המעשרות זה ודאי, אבל גם מה... המעשרות עצמם, 10% האלו שאני מוציא, גם זה צריך שיהיה... אסור מזעזב. כן, כי התורה אמרה, עשר תעשר את כל דורת זרעך היוצא השדה, שנה שנה. אל תערב משנה אחת לחברתה. כמו למשל לגבי ירקות, שהם ראש השנה שלהם זה א' בתשרי. אז אם יהיה עגבניות שכתפו אותם בערב ראש השנה. והעגבניות שכתפו אותם בליל ראש השנה. בא איזה גוי וכתף אותם. אחרי ט"ו בשבט אתה רוצה לעשר, אחרי ראש השנה. מוצאי ראש השנה אתה בא לעשר. אתה לא יכול לעשר, זה אותם עגבניות, הם גדלו בשטח אצלי בגינה. אתה לא יכול לעשר מהעגבניות האלה על העגבניות האלה. עגבניות שכתבת לפני שהייתה שקיעה של ערב ראש השנה, זה של השנה הקודמת. עגבניות שכתבת בליל ראש השנה, שהגוי כתב בליל ראש השנה, זה משהו אחר. זה שנה, זה לחמות וזה שנה לחמות. היוצא השדה שנה, שנה, כל שנה בפני עצמה. טוב, ילד, אני אדבר על זה עוד מחר. ברוך אדוני לעולם, אמין ואמין. רבי יוחנן בן קשיא, מנסה לתת לזכות לישראל. ברכת בלילה לתורה מצוות שנאמר אדוני.